תקשיב. טוב. מרותיים. כן? כן? תקווה. מאיפה? משתה? רק אני. מאיפה? עוד אחד משם. ואתה? עוד אחד. זה בא בקבוצות. ואתה? מנתן. יפה. ואתה? תקשיב. צריע. כן. מאיפה? נתן. חבר'ה, אתם רוצים לאכול? בואו, בואו נראה את האוכל, נראה אם זה טוב. זה פעם ראשונה שהם אוכלים פה? אתה מפלורידה. איך קוראים לך? אדן. מה שלך? אדן. טוב, בואו נראה מה יש לך. אתה עכשיו? תודה. כמו מקדונלד'ס, אה? תודה רבה. לא רע בכלל. בגלל חוק נאמנות בתרבות. זה אדם, זה אתם. אוהבים אותך!